הביאו אותנו לשיעור, השתבח שמול עד. יהי רצון שכל הדיבורים יהיו בעזרת השם לרפואת הרב שלום בן ימנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה לרמח חברה וסגידה, ויחזיר לו את הדיבור. ניתן לו רפואה שלמה בלב, בכל האיברים. יהי רצון, ושבעזרת השם יהיה להצלחת כל החיילים. במלחמה הזאת, הקודש ברוך הוא ישמור אותם בגופם ונפשם, יחזיר אותם בריאים ושלמים הביתה, כל החטופים ישמור אותם בגוף ונפש, יחזיר אותם לביתם בריאים ושלמים, כל הפצועים, השם ישלח להם רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, תיגמר המלחמה הזאת, יבוא הגואל ברחמים, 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 יהי רצון. היום בסייעתא דשמיא נדבר על נושא שהרב ביקש שאני אדבר בו. אני לא ראוי לדבר בנושא הזה ולא בשום נושא. אני סך הכל צינור שמעביר את הדיבורים של הרב, את הדיבורים של הצדיקים. אני לא, לא מוציא מהלב שלי שום דבר. סך הכל צינור שמעביר. הנושא הוא מאוד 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 חשוב, מאוד חשוב, מצד שני, מאוד מאוד רגיש ומסוכן. מאוד מאוד רגיש ומסוכן. אז אנא, השם יתברך, תן לנו את הדיבורים, תן לנו את הדיבורים, רחם עלינו, תעשי איתנו חסד. תן לנו את הדיבורים הנכונים, את הניגונים הנכונים, את המחשבות הנכונות, שרק נתקרב אליך, שרק נתקרב אליך. יהי רצון. הנושא הוא תיקון הברית, וכל הנושא של שמירת העיניים ושמירת המחשבה, וכל הנושא הזה. אז יש לרב ספר שלם, זה הספר, קוראים לספר בריתי שלום. יש ספר גם לנשואים וגם לרווקים. זה ספר שיש בו הדרכה מושלמת. בכל הנושא הזה של שמירת העיניים ותיקון הברית, יש ספר אחד לנשואים, אחד לרווקים. להשיג את הספר, כבר אמרנו, את המספר. אני אגיד אותו, הנה המספר כתוב פה, 052-224-0696, עוד פעם, 052-224-0696, זה המספר להשיג את הספרים האלה, או לנשואים או לרווקים, זה שתי סוגי ספרים. אני בכוונה מקדים ואומר את זה, כי מי שרוצה בסייעתא דשמיא להתחיל לעבוד על העניין הזה, הוא חייב, חייב הדרכה צמודה. אסור, פשוט באיסור חמור, אסור להתחיל לעבוד על הנושא הזה אם הבן אדם לא מודרך מהספרים האלה. אם הוא לא מודרך, כי הספרים האלה, יש הרבה ספרים שנכתבו בנושא הזה, יש הרבה ספרים בלי סוף שנכתבו, אבל זה ספרים שרק מראים את החומרה של העניין הזה, וכמה זה חשוב, וכמה זה חמור ואסור, וכו' וכו' וכו'. אבל הספ... הספרים היחידים שנתנו הדרכה צמודה איך לעבוד באופן מעשי בנושא הזה, זה רק הספרים האלה. אדם שרוצה, השם מערה עליו רוח טהרה, להתחזק בנושא הזה, שלא יתחיל לעבוד בכלל, אין על מה לדבר, בלי שיצמד לספרים האלה. אם הוא נשוי לספר הזה, אם הוא בחור לספר בריתי שלום לרווקים. בלי זה, אל תתחיל לחשוב לעשות שום צעד, ולו הכי קטן, בנושא הזה. חבל על הזמן. בן אדם יכול לעשות טעויות קשות, שיהיה קשה, קשה אחר כך לתקן. לא להתחיל לעבוד בלי הספרים האלה. אז זה מזכה אותנו בעזרת השם יתברך. הרב כותב פה, קודם כל, נקרא כמה דיבורים בעזרת השם שנתחזק. קודם כל, אדם צריך לדעת שמי ששומע את השיעור הזה, עצם העובדה שהשם יתברך סובב סיבות כדי שיגיע ספר זה לידך. או עכשיו אדם שומע את השיעור הזה בסייעתא דשמיא, זה מראה על כך שיש לך זכות גדולה, ועל כך שאתה אהוב בשמיים ומושגח בהשגחה פרטית רחומה מאין כמוה. כל מי שישמע, כולל אני, שישמע את הדיבורים האלה, ידע שיש עליו השגחה פרטית רחומה מאין כמוה. וזאת למה? משום שמדובר בו על נושא שהוא היסוד לכל החיים הטובים. יסוד לכל החיים הטובים בעולם הזה ובעולם הבא זה הנושא הזה. כמה שהאדם... יזכה להתרחק מכל הנושא של הניאוף, שזה שמירת העיניים, המחשבה, שמירת הברית, כל הנושאים האלה, אז יזכה לכל הטוב שבעולם הזה ובעולם הבא. הנושא הזה נקרא שמירת היסוד. ידוע, בכל ספרי הקבלה, שמירת הברית נקרא שמירת היסוד. למה? כי זה היסוד לכל הטוב שאדם יכול לזכות בעולם הזה ובעולם הבא. וברגע שמשמיים מזכים את האדם להתחיל ללמוד את הנושא הזה, כולנו עכשיו שזוכים ברגעים האלה, זה סימן שאנחנו בדרך לחיים טובים באמת. השם מזכה אותנו. עכשיו הרב כותב, תדע, כשאנחנו מדברים על מושג של חיים טובים, זה לא רק במושגים של העולם הזה. בעולם הזה ודאי, אפילו בגשמיות, הרבה כבר יודעים שכל אדם ששומר את היסוד בנאמנות, אפילו בדרגות הכי נמוכות, כבר יש לו ברכה בפרנסה ובבריאות ובחיי הנישואין. זה בגשמיות. אבל באמת מדובר על חיים טובים הרבה יותר ממה שכל הגשמיות של העולם יכולה לתת. כי מי שזוכה לעבודה על שמירת היסוד, שזה כולל התרחקות מנשים בכל הצורות והאופנים, מקבל כרטיס כניסה לעולם של אור ועונג רוחני בעולם הזה ששום דבר ושום תענוג לא דומה לו ולא מתקרב אליו. אדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נקרא קדוש, אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעללוך הסלע. אדם שרוצה להידבק בקדוש ברוך הוא צריך להיות קדוש. אדם קדוש נדבק בקדוש. ואדם שנדבק בשם יתברך אין סוף לתענוג הזה בעולם הזה. בעולם הזה, לא צריך להגיע לעולם הבא. עכשיו הרב כותב פה, ידוע שהכל מתחיל מהמחשבה של האדם. כל השמחה או העצבות של האדם תלויה במחשבה שלו. לכן מחשבה אותיות בשמחה. כי עיקר השמחה תלויה בטהרת המחשבה של האדם שאינו חושב על דברים שמערערים את שלוות נפשו ואף מסעירים אותו באש שורפת. הכל תלוי במחשבה, כל מתיקות החיים. עין טובה, אופטימיות וכדומה, שזה נקרא יצר טוב, הכל במחשבה. ועיקר שמירת המחשבה תלוי בשמירה מניאוף. למה? כי הניאוף הוא הדבר שלוקח את המחשבה ומוציא אותה משליטה, ומקלקל את הכוח של המוח לחשוב טוב. לכן ככל שהאדם יוצא מהניאוף, יותר הוא זוכה לרפואת הנפש, למחשבה רגועה, טובה ונעימה. עכשיו הרב כותב פה. חובה לקרוא. פרק שלם, הכנה רק לספר. הרב כותב חובה לקרוא. מה הרב כותב פה? כותב, והנה מטבע הדברים, דברי התעוררות לקדושה. הם רחוקים מאוד מהמושגים שרוב בני האדם הורגלו בהם. אדם שמדברים איתו על נושא של קדושה וכולי, הרבה אנשים לא התרגלו בזה. והם גם חריפים לעיתים. ואם אדם לא... יתפלל על הנושא הזה, הוא לא יצליח. לכן הרב כותב פה, לכן נדגיש כאן ונשתדל לחזור על הדגשה זו לאורך הספר, שכל מטרת הדברים הנכתבים בחיבור זה כל הדיבורים שעכשיו אדם שומע או יקרא בספר הזה, היא אך ורק לעורר את הקורא לרצון ולתפילה, ולא לעשות שום צעד בלי שירבה מאוד להתפלל על זה. זה כל המטרה. הנה, הרב כותב פה ממש באותיות קידוש לבנה, אותיות גדולות, אין פה מה להתבלבל. מטרת כל מילה ומילה בספר הזה היא אך ורק כדי שהאדם יתפלל וישיג את הדברים לאט לאט ובנועם. לא בכוח, אלא אך ורק בכוחה של תפילה. אדם שמנסה להילחם בנושא הזה בכוח, בלי תפילה, חבל על הזמן ממזמן. שלא יתחיל כי חבל לו לא על הזמן. לא נלחמים ביצר הרע. בכוח, לא נלחמים. יצר הרע מאש. יצר הרע מאש, ואנחנו בשר ודם. וכתוב בזוהר הקדוש, הרב מביא את זה פה, עיקרה, זה לשון הזוהר, עיקרה די יצרה בישה על ערעין. עיקר היצר הרע זה על עריות. זה העיקר העץ הרע. זה אומר רבי שמעון בר יאוחי. אז מה הבן אדם מנסה? להילחם עם עיקר העץ הרע בכוח? אל תנסה כי עץ הרע יעשה ממך קציצות. קציצות הוא יעשה מהבן אדם. לא נלחמים בכוחי ועוצם ידי בשום פנים ואופן. רק בכוחה של תפילה! פלל הקדוש ברוך הוא, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. הרב כותב פה, הגאולה שלך בידיך. כל אחד חייב להכניס ללב חזק. רבנו אמר בפירוש שאפשר לבטל הכל על ידי תפילה. כל תאווה כל מידה רעה, הכל אפשר לבטל. אדם רואה שהיצר הרע מתגבר עליו, במיוחד במיוחד בנושא הזה. אדם חושב שמע, <laughs> איך אפשר? <laughs> על מה אתה מדבר, תגיד? על מה אתה מדבר? איך אפשר להינצל? איך אפשר להינצל? אז קודם כל, נקדים ונאמר דבר שהוא מאוד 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 יסודי, מאוד יסודי. צריך לדעת אותו. פעם שמעתי מהרב עובדיה עליו השלום, אמר שאדם אומר, איך אני אילחם בעצר הרע? תראה איזה עצר הרע גדול יש. ירדנו, רחיים הקדוש אומר שירדנו לשער הנון. אפילו במצרים הקדוש ברוך הוא גאל אותנו שנייה לפני שירדנו לנון שערי טומאה. אם היינו יורדים שם, לא היינו נגאלים לעולם. אבל בדור הזה, הוא אומר הרב הקדוש, ירדנו לשער הנון של הטומאה. אדם לא יכול ללכת ברחוב בלי להתפלל. ברחוב הוא לא יכול ללכת. אז הרב עובדיה אמר, לא מספיק יצר הרע, ללכת ברחוב בן אדם לא יכול. אז בן אדם הולך בידיים, מכניס את עצמו, קונה דברים של איסור. קונה אייפון, קונה לא יודע, כל השמות שיש. רבותיי, אנחנו חס ושלום. לא רוצים להפחיד מי אנחנו, אבל, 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 חס ושלום, חס ושלום, על זה לא תהיה תשובה בשמיים. ככה אומרים צדיקים, לא אני. אדם הולך ברחוב, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני לא יכול. קשה לי, אני לא יכול. טוב, נגיד, יש עוד איזה תירוץ, התחשבו בו. אבל אדם בידיים, הולך בידיים, מכניס את השטן, קונה אותו בכסף? בידיים מכניס את עצמו? איך בן אדם לא ייפול? איך לא ייפול? על זה חס ושלום לא תהיה, לא תהיה תשובה בשמיים. מה תגיד לבורא עולם? מה תגיד לאבא שבשמיים? יגיד לך, בני, אני מחיה אותך! אני מנשים אותך! אני נותן לך עיניים לראות... רגע, רגע, שנייה, שנייה, אני... איך אתה חס ושלום הולך עושה נגד רצוני? רבותיי, שמירת העיניים, הרב כותב את זה פה, בפרק המאור שבתורה. צריך לדעת, שמירת העיניים זה לא חסידות! זה לא רק לצדיקים! מישהו צדיק, הוא שומר עיניים. מישהו חסיד, מישהו אדמו"ר. שמירת העיניים זה לא לצדיקים! שמירת העיניים זה ליהודי, זה לאו דאורייתא! זה כתוב מפורש בתורה, זה לא מצוות רבנן גם! חס ושלום, לא שמזלזלים! קוראים את זה פעמיים ביום בקריאת שמע! ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם! הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בתורה, זה לאו מהתורה! אם היה לנו בית דין, לאו על כל לאו דאורייתא, מקבלים מלקות? חס ושלום. זה איסור חמור! זה לא צדקות וזה לא חסידות! אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, בני, נשמה טובה. אני הבאתי לך, אני, אני נותן לך לראות, רגע, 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 שנייה, שנייה. אתה הולך בידיים, קונה דברים, מכניס את עצמך לניסיון שאתה לא תוכל לעמוד בו. בידיים הולך, קונה מכשירים, שאתה לא תוכל לעמוד בזה. איך זה דבר כזה? איך זה דבר כזה? זה קודם כל, קודם כל, הרב עובדיה אמר חס ושלום, חס ושלום, על זה לא יהיה תירוץ! לא יהיה תירוץ על זה! כי פה מה הבן אדם יגיד? אנוס! מה אנוס? אתה הולך, קונה! אם נפלת כי הלכת ברחוב, נפלת... מילא, אתה יכול להגיד, אנוס, בורא עולם, מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות? לפני שאני לימד מה שכתוב פה, מה אני יכול לעשות? אבל חס ושלום, בן אדם הולך, קונה. עין רואה והלב חומד. וחס ושלום מגיע כל הדברים הרעים. הרב אומר, מי שאומר עין רואה והלב כתוב בתורה, זה גם לאו מהתורה לא תחמוד. זה לאו שכתוב בעשרת הדיברות, לא תחמוד! בן אדם רואה עין רואה והלב חומד. מי שאומר שהלב שלו לא חומד, הוא משקר רק את עצמו. הרב כותב את זה פה. מה אתה מלאך? עין רואה מיד הלב חומד! אדם צריך קודם כל ללמוד! הרב, יש לו פרק אמר, קודם כל ברא תהיה צרה בעתירות תורת תבלין! אדם צריך לדעת מה מותר ומה אסור! אדם אומר, הנה פלוני, הנה אלמוני! <אז> אל תסתכל על אף אחד! <אז תלמד <אז מה כתוב! מה מותר, מה אסור! מצליח לדעת דבר שהוא מאוד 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 חשוב ויסודי. הרב כותב בספר בגן החוכמה בשם רב לוי יצחק בנדר. הרב אומר, אדם צריך לדעת מה רצון השם, ואחר כך להגיד אם זה קשה לי, לא קשה לי, זה עוד חשבון. לא לערבב את הנושאים ביחד. אדם בא, אומרים לו, תשמע, צריך לשמור על העיניים, צריך לשמור על הברית, על המחשבה. אז מה הוא אומר, תגיד לי, מה אתה נורמלי, תגיד לי? תגיד לי, מה, אתה הזוי? איפה אתה חי? באיזה דור אתה חי? איך אני אלך ברחוב? איך אני זה? איך אני... אי אפשר! אז אדם ישר מכניס את ה... את הלא יכול ואת הקשה לי ואת הבלתי אפשרי, מערבב את זה. אל תערבב, רגע. נשמה טובה, צדיק שלי. אל תערבב. קודם כל... בוא נעשה הפרדה. אף אחד לא אמר שביום אחד תהיה משה רבנו! אף אחד לא דורש ממך את זה גם! קודם כל, בשביל ההתחלה של העניין, קודם כל אתה צריך לדעת מה מותר, מה אסור! אני לא משקר את עצמי! למה שאני אשקר את עצמי? בורא עולם מחיה אותי, מנשים אותי! אני נברא, אני רוצה לחפש לעשות את הרצון שלו! אני אוהב אותו, כמה הוא מטיב איתי! כל הטוב שבעולם שיש לי זה רק ממנו! אז אני רוצה לדעת מה רצונו! איך אני אדע מה רצונו? אני אשב, אלמד! אני לא אסתכל מה, מה עושים ברחוב! אני אשב וילמד! אני אברר, אני אפתח ספרים! קודם כל, אני אדע מה האמת. זה שקשה לי? אף אחד לא אמר שאתה לא... אתה אף אחד לא אמר שאתה... יום אחד כבר אתה צריך להיות בדרגה מה שקראת בספרים. לאט לאט, זה עם עבודה ועבודה, וזה לוקח זמן, וגם שנים. אבל לפחות, אבל לוי יצחק בנדר היה אומר, לפחות אל תגיד, אם זה קשה לך, אם זה קשה לי, אל תגיד, זה לא האמת. זה אל תגיד, חסר שלום. זה אדם סוגר לעצמו את האור של האמת. אל תגיד, קשה לי, לא, אני לא מקבל, זה לא האמת. עזוב, עזוב אותך, מה? תראה את כולם, תראה, תראה. עזוב, מה, אתה סתם קיצוני, אתה... לא, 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 נשמה טובה, אל תגיד ככה. שב, תלמד, תקרא. קשה לך? עזוב, רגע, שים את זה בצד. שים את זה בצד. השם יעזור לך, אתה תגיע לכל דרגה שבעולם. אל תחבר את הקשה לי עם האמת! תשאיר את האמת איך שהיא! זה האמת! קשה לי? אז אני... אתפלא. עכשיו הרב כותב פה, כמו שקראנו מקודם, שרבנו אמר שאפשר להתגבר על כל תאווה ועל כל מידה רעה בתפילה. בתפילה. אין דבר כזה שלא. תתפלל, השם יעזור לך. אדם רואה שיש לו יצר הרע, כזה יצר הרע, חונק אותו לקנות אייפון? או שחס ושלום, מישהו יש לו אייפון, יש לו כזה יצר הרע להינצל ממנו? תעמוד, תתפלל! תתפלל! אתה לא חייב בתפילת שמונה עשרה, תעמוד! כנס לך לחדר! פלל דבר עם בורא עולם! תגיד לו, אבא שבשמיים, עכשיו שב שמעתי שיעור שאדם צריך לשמור את העיניים, זה הרצון שלך. ברור העולם, אין לי כוח. אתה יודע שאין לי כוח. אין לי כוח בכלל. אין לי שום כוח. יצא קציצות יעשה ממני. אנא בורא עולם, תרחם עליי, תרחם עליי! תן לי את הכוח, אני רוצה לעשות רצונך! אני רוצה לשמור על העיניים! אני רוצה להיות קדוש, אני רוצה להיות כמוך, להידבק בך! תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי, תן לי את הכוחות! נראה לך בורא עולם לא ישמע את התפילה שלך? אה, אתה לא יודע איזה תפילה זאת, אתה לא יודע איזה תפילה. זו תפילה שמזעזעת את כל העולמות. לתפילה הזאת השם מחכה. אתה לא יודע מה אתה עושה בתפילה כזאת. אדם שמתפלל על קדושה ועל שמירת העיניים, הוא מזעזע את כל העולמות. אין לו מושג מה הוא עושה! ראיתי פעם, תשמעו דבר נפלא, דבר נפלא, חיזוק לכולנו. ראיתי פעם ברב יעקב עדס, באחד הספרים שלו, הוא כתב ככה, תראה מה זה. כתוב, חיזוק, מה בן אדם, מה בן אדם שמתגבר, מתגבר, לא לראות מראה אסור, מתגבר, לשבור איזה אייפון או לא יודע מה, שזה, אני בכלל לא יודע, אני לא נמצא בניסיון של הבן אדם הזה. אבל, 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 בואו נתחזק, נשמע ביחד מה, מה, מה בן אדם עושה, מה בן אדם פועל. אמר, כתוב בקריאת ים סוף, עם ישראל עמד לפני הים והמצרים מאחוריהם באים להרוג אותם הים לא נפתח לא נפתח כתוב שהיה קטרוג הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה גם עם ישראל היו עובדים אז עבודה זרה הים לא רצה להיפתח וכל עם ישראל כולו עמד בסכנת מוות! ומה כתוב בסוף? הים ראה וינוס! הים ברח נפתח! מה הוא ראה? רע? ראה ארונו של יוסף! מה זה ארונו של יוסף? הוא ראה את אותו מעשה שיוסף עשה, שניצל מאשת פוטיפר, שהיה לו ניסיון, איזה ניסיון היה לו? והוא עמד בניסיון וברח, אז הים ברח מפני מי שברח. ואז כל עם ישראל ניצל. מה רואים פה? כותב הרב. אתה רואה שאם יש חס ושלום, יש מצב שעם ישראל נמצא בגזרה שכל עם ישראל חס ושלום, חס ושלום, במצב של להשמיד, להרוג ולאבד. ויהודי אחד, יהודי אחד, פעם אחת, יש לו ניסיון לשמור את הברית. יש לו ניסיון לשמור את העיניים! והוא מתגבר, הוא מציל את כל עם ישראל מגזרות קשות כאלה! אל תגיד מה אני! אל תגיד... מה? אני? אם אני אשבור את האייפון שלי, או לא יודע מה, אם אני לא אקנה, או אני לא אסתכל, מה אני? בן אדם כזה קטן. אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל, אתה, אתה לא יודע! אתה לא יודע ממה אתה מציל, אתה, התגברות אחת שלך, אתה לא יודע ממה אתה מציל את עם ישראל? מאיזה גזרות, חס ושלום! במיוחד עכשיו, במלחמה הזאת, שכל רגע, כל רגע, החיילים בסכנה, סכנת מוות! איזה ישועות אתה יכול לפעול? אנחנו לא אומרים בכלל, לא אומרים שזה ניסיון קל, לא אומרים וגם לא, לא חושבים על זה. עיקר היצר הרע זה בזה, עיקר היצר הרע! אף אחד לא אומר שזה קל! אבל כבר הקדמנו וחוזרים ואומרים בלי סוף! אף אחד לא ביקש ממך, ואל תעלה על הדעת להילחם בכוחי ועוצם ידי! רק מבקשים ממך נשמה טובה להתפלל! שיהיה לך רצון, רצון לצאת מזה להתפלל! תגיד לאבא שבשמיים, תעזור לי! רק אתה מכיר אותי, רק אתה יודע איזה יצרה רע יש לי! איזה מחשבות יש לי, איפה אני מונח? אבל אני רוצה לעשות רצונך! תדע לך, כבר אמרנו, אסור לשכוח את זה לרגע. לא משנה מה עשית עד היום, לא משנה, לא משנה. גם אם הבן אדם חושב שהוא הרשע הגדול ביותר, שידע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הוא לא מדמיין אפילו כמה השם אוהב אותו. איך שהוא, במצב שהוא. הזוהר הקדוש אומר, אלמלא אבו ידעין בנין השער רחימותא דרכים קודשה בריחו לישראל. אבו שאגין ככפירה יא דף בתרא. אם היו אנשים יודעים איזה אהבה, הקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל, לא את הצדיקים! לא את הקדושים ואת השרפים, לא את ישראל, כל מי שהוא יהודי! أي, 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 היו רצים אחריו כמו עריות! אל תחשוב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אתה לא יודע איזה אהבה אינסופית! רק תרצה להתקרב, תראה כמה הוא יקרב אותך! כמה הוא ישפיע עליך, כמה חסדים, כמה... תהיה גיבור! מה הגבורה? הגבורה להתפלל! תתפלל כל יום, כל יום. תקבל על עצמך. אם אתה נשוי או בחור, לא משנה, קודם כל תלך, תקנה את הספר. כמו שאמרנו, אם נשוי, תקנה את הספר הזה לנשואים, ומי שרווק, יקנה את הספר לרווקים. קודם כל תקנה את הספר. וכל יום, כל יום, תעשה לעצמך סדר. כל יום תקרא עמוד. עמוד, משהו, בספר. ותתפלל. כל יום תתפלל. כמה שאתה יכול, חמש דקות, עשר דקות, תתפלל. אתה לא יודע, לא יודע. מה אתה תעשה למעלה? אתה לא יודע איזה שפע יהיה לך. בעזרת השם יהי רצון שכולנו, כולנו ניקח את הדיבורים. גם אני בראש ובראשונה, כל יום, כל יום, לקחת את הספר, כל יום, לקרוא טיפה, משהו לקרוא. זה ספר, יש פה דיבורים. הרב מדבר מלב טהור. דברים היוצאים מן הלב נכנסים ללב. לקרוא קצת דיבורים ולעמוד, להתפלל, להגיד לו, אבא, אני רוצה לעשות רצונך, תעזור לי, חזק אותי, קרב אותי. השם יזכה אותנו, אמן.